בוקר טוב, קוראים לי מיה זיסמן, אני גרה ברעות, מה שהיום זה מכבים, רעות, מודיעין, מכבים, רעות. היום זה גם היום המולדת שלי, אז מגיע לי הרבה מזל טוב. זה היום האחרון שלנו למסע. אני מרגישה שהיום הולדת שלי, בסוף המסע, זה המתנה של השבוע המטורף הזה. קיבלנו מתנה, שבוע בחיים, שבחיים, בחיים, לא הייתי מדמיינת לעצמי שככה ייראה שבוע בחיים שלי. הטירונות פרייר לעומת מה שקורה פה בשבוע הזה. אנחנו כמעט ולא ישנות, אנחנו גם כל הזמן אוכלות דרך אגב. השבוע הזה נתנו ציונות 100% ומעלה. אנחנו נפגשנו עם נשים אמריקאיות, שזה משהו מוזר לנו, שזה חרדיות ציוניות, מה שאנחנו לא מכירים את זה לצערנו בארץ. לדוגמה, זה יום שישי קבלת שבת במלון, 400 נשים, עולה מייסדת לורי, יש לה עמידה יציבה כזאת, ואומרת דברי הכי חול בעולם, שהיא עכשיו רוצה 20 אפודי מגן ליחידה של הבן שלה. והיא פשוט תרמה כסף, ולמחרת היא התקנה אותנו שהיא תרמה הרבה יותר מזה. אז המסע הזה זה פתיחת עיניים שאין כזה דבר. שאני הכי חילונית בעולם, פתאום מוכנה לקבל ולהתחבר לאנשים הדתיים, מה שמאוד היה קשה לי לפני זה, ולהבין שכנראה ואין להם ברירה, הם חייבים להיות גם דתיים, אבל ציוניים, שאין כזה דבר. זה עשה לי שינוי משמעותי בדרך חשיבה שלי. אני מקווה איכשהו להתחבר פה עם אחת המדריכות שלנו, ולהמשיך, שזה לא יהיה רק שבוע, אלא שזה יהיה המשך. ביי.